Tell me why, tell me why, why can't you learn to breathe? Keep drowning yourself in a sea full of lies. And the truth is that you'll soon get washed up. So why can't you learn to breathe? Keep drowning yourself in a sea full of lies. And the truth is that you'll soon get washed up from the tide. Yeah, when the time comes, you fold under pressure. Don't know how to keep things in measure. Don't know how to clean your own mess up. And look what you've done, you've gone and pushed everybody that you loved away. It's such a shame to see beautiful girls go and ruin their face, running from place to place, can't offer a place to sleep. Got a bird's nest for hair, and she's got dirty feet. And I'm not sorry to say that I don't wanna see your life go down the drain. It's just not fair to me. It's about time to see you go. Oh, I know you sing, but hope you flow. Why can't you learn to breathe? Keep drowning yourself in a sea full of lies. And the truth is that you'll soon get washed up. So why can't you learn to breathe? Keep drowning yourself in a sea full of lies. And the truth is that you'll soon get washed up over time. Yeah. Oh, yeah. Oh, oh, שלום, ברוכים הבאים, welcome, abracadabra, create what you speak, אברא את שאדבר. אני אילן אזולאי, אני ההוסט, ואני איתכם פה לגלות דברים, לגלות דרכים, לתקשר ולעשות את החוויות שלנו הרבה יותר טוב דרך המחשבה והדיבור. אני יכול לגמוע אגם ממך, את חופייך וחלוקייך ורשרוש גלייך, ואורך המרצד על גלים קטנים, חובקים את חופיי בחום, נספגים בחול, בי. אני יכול לגמוע נהר ממך, אפליג לאופק נשמתך, אצלול אל עומקי ליבך, עוטף שונית נפתח לצבעייך, וסנפיריי משיתים אותי הלאה אל תוך. ושם, בתוך, נגלת לי צדף מכוסה בשאריות, ובליטוף המים ישלו השאריות באהבה, ותראי יופייך לעולם. והאור שלך מעמקי המים אל על יזנק אל החוף, רגליים רטובות מאור, על חוף נודם מהמולה. אני יכול לגמוע ים ממך, ולהרדם איתך בחול. הרי
הריני מקבל על עצמי את מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. I hereby accept on myself the due commandment or the utterance of love your friend, your neighbor, your partner in the same way that you express love to yourself. בוקר טוב. ובלילות דלתות בנייך נעולות, ובימים אף פעם לא תדעי, אף פעם לא תדעי כמה נסעתי בגללך, דרכים בכף ידי, דרכים בכף ידך. כל פעם שמטוס או משהו נוגע בשחקים, אני שומע נסיעה, אל תחכי. אדם נפרד תמיד ממישהו, אני זוכר בכי, זה משונה אך יש בי משהו שלא מכיר. ובלילות תהי כתובה על חלומות, ובימים אף פעם לא תדעי, הזמן המהורהר תלוי על השעון, החוק לכל דבר עוצר את השעון. כל פעם שאישה או מישהי נוגעת את הכביש, אני נזכר בך ומרגיש כמו שהייתי. את ישנה ודאי ומישהו נושם אותך עמוק, ידיי אינן ידי האישה וידיי המקנות. ובלילות את לא תראי בחושך לא, ובימים אף פעם לא תדעי, בשקט כמו גנב על בהונות גוברת, בנדודי שינה בהרהורי החטא. תמיד אני חשוב במשהו שוטר מדבר אליי, האם כדאי לומר לו שאני לבד? ופעם כשהכל יהיה יותר פשוט אפילו המילה, אומר לך משהו שלא נראה חשוב אבל נשמע נפלא. בוקר טוב, בוקר טוב, שבוע טוב, ברוכים הבאים, תודה שאתם פה, welcome, you're here. יש לנו שבוע, כל שבוע יש לנו שבוע נהדר, הרבה דברים נהדרים, וזה כמובן הכל באיך שאנחנו מסתכלים על זה. המשפט שהתחלתי בו, ואהבת לרעך כמוך, זה באמת, יש שם את הכל,
כל מה שאני מדבר עליו, כל מה שבהרצאות ובעבודה, הכל, באמת אפשר, אם אנחנו מסתכלים על המשפט ומנתחים אותו, רואים כמה העומק של המשפט משקף את העבודה שלנו, את הרצון ואת השאיפה שלנו להגיע לאיפה שאנחנו באמת מרגישים שלווה, מרגישים חום, מרגישים קבלה, מרגישים אהבה, נותנים, וזה מחולק לשלושה חלקים. ככה אני מסתכל על זה. ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, יש פה את המה, שזה האהבה, יש פה את המי, שזה גם לרעך וגם כמוך. אבל הפוקוס שאני הרבה פעמים, וכל הזמן בעצם, מתמקד בו, זה קודם כל על כמוך. ואני רוצה לדבר על זה, ויש פה, אני רוצה לשמוע ממכם, אתם יכולים לתקתק לי שאלות או comments, רק בעברית או באנגלית, כי יוונית, Greek I don't read, so, אז אני יכול לנחש, אבל, ואין פה את ה-translation, אז אני לא יכול לדעת. אבל תודה שאתם פה, היי, קווסטס? pronouncing it right, אומר את זה נכון? מרי, כן, אז יופי, תודה שאתם פה, ומה שאני עושה פה זה להעביר כלים, איך אנחנו מסתכלים על דברים, כשם התוכנית, אברה כדברה, וזה לא רק משהו מתעלול קסם, שבעצם זה נלקח מהמקורות, והמקורות היא בארמית. המקור של המשפט הזה הוא בארמית. עברה כדברה, משמעתו כפשוטו, או פשוטו כמשמעו. עברה כדברה, עברה, שתי מים ודברה. זאת אומרת, מאיפה זה מתחיל בעצם? מאיפה זה מתחיל? וזה גם מתקשר לפרשת השבוע, ודברים שקרו השבוע, ואם יש לכם משהו שאתם רוצים לחלוק בשמחה, באהבה וברצון. אני רוצה להתחיל עם סיפור ששמעתי, שמאוד ממחיש את הלך הרוח כמעט ברירת המחדל, הדיפולט שלנו בדרך כלל שאנחנו הרבה פעמים הולכים אליו, אנחנו הרבה פעמים הולכים למקום הזה. תחשבו, אני ניקח איזה כפר בפרו, או בדרום אמריקה, או כפר שיש שם בתים שהם עשויים מחמר, או מדברים שהם אורגניים לאזור. זה כפר קטן, ואין להם כמובן חשמל, ואין להם גריד, הם אוף גריד, earthship. אם אתם יודעים מה זה earthship, ספינת אדמה, מה שנקרא, אבל אולי נדבר על זה אחר כך. תחשבו על כפר בשביל לאסוף מים, צריכים ללכת לנהר. זאת אומרת, יש כפר, ומרחק בקו ישר יש שביל שהוא סלול כבר, שביל שהוא סלול, והילדים הולכים כל בוקר, לגדות הנהר, לאסוף מים, בקדים. והאורך לנהר הוא בערך 5 דקות, משהו כזה. וכבר עושים את זה די הרבה זמן. עושים את זה, והולכים קו ישר, שביל רחב, הולכים בשביל, יש עצים מסביב, יש צמחייה, אבל השביל עצמו הוא שביל סלול, שביל סלול, והולכים. ואחרי תקופה מסוימת נפל עץ.
נפל עץ על השביל, או נפלו כמה עצים על השביל, והעץ כבד מנשוא, אז לא יכולים להזיז את העץ. אז מה שהם עשו, הגיעו לשלב של השביל עד שהעץ נפל, ואז מצאו דרך מסביב. זאת אומרת, מה שקרה עכשיו, שיש שביל שהוא חדש לחלוטין, שהולך לנהר. אבל עכשיו, מה קורה? השביל שהם הולכים בו, הוא לא היה שביל. זאת אומרת, הם היו צריכים לקושש את העשבים השוטים, להוציא את הדברים שמפריעים להליכה, להוציא את הדברים שמפריעים להליכה, להגעה לנהר, ומן הסתם, השביל עכשיו ייקח, היצירה של השביל וההגעה למים ייקח בערך חצי שעה. ייקח בערך חצי שעה, כי צריכים לקושש עצים, ואז עכשיו, מחרת, עדיין יש עשבים שוטים שמוציאים בדרך, מכיוון שלא הוציאו את הכל בפעם אחת, היו צריכים פשוט להגיע לנהר, כל העץ נפל בבום באמצע הלילה, אז בסדר, אז אנחנו לאט לאט היום מוציאים קצת, מחר מוציאים קצת, עוד יומיים נוציא קצת, ולאט לאט השביל נהיה יותר ברור, וגם כשהולכים בו, אז הדברים לא גודלים כי התנועה בו זורמת. ואז מה שקורה, השביל מתחיל להתרחב, ואנו הולכים בו. ואחרי חודש, אחרי חודשיים, אחרי השביל החדש נהיה באמת שביל. פתאום הוא נהיה רחב, במשך הזמן הגדילו אותו, הרחיבו אותו. עכשיו הולכים בשביל יפה, ובאמת עכשיו הזמן מחצי שעה התקצר גם בערך 5 דקות, 6 דקות, משהו כזה. מאידך גיסא, מצד שני, השביל האורגינלי שבו נפל העץ, הוא פשוט עכשיו התכסה בכל מיני עשבים, לא הולכים בו, נהיה קשה יותר ללכת, חיות עכשיו עוד משוטטות שם חופשי, כי בדרך כלל שיש שביל שאנשים הולכים בו, אז החיות נמנעות משם. והשביל הישן לאט לאט אחרי חצי שנה, כאילו לא היה שם שביל. ממש כאילו לא היה שם שביל. והשביל החדש, נוצר שביל חדש, עכשיו זה הסטנדרט, עד שיפול עץ אחר או משהו. וככה אנחנו עובדים עם המחשבה, וככה אנחנו עובדים עם המעשים שלנו, ועם ההחלטות שלנו. שיש מקומות, יש דברים שקורים לנו, והרבה פעמים בגלל הכאב, או בגלל ה-perception, ההשקפה על הכאב, אנחנו דוחקים, אנחנו משאירים את זה בצד. והרבה פעמים הדברים האלה הם דברים שאנחנו באנו איתם. דברים שאנחנו באנו איתם, שאנחנו גדלנו איתם. כמו, אל תעשה את זה, תעשה את זה. אנחנו גודלים, מלמדים אותנו. תחשבו על איך שהתחלנו בתור ילדים ללכת. או בתור ילדים התחלנו לקרוא. אוקיי? בהתחלה אומרים לנו ללכת או לקרוא. אנחנו לא יודעים, אנחנו נכנסים לכיתה ראשונה, אנחנו נכנסים לכיתה א', ולא יודעים לקרוא. אבל לאט לאט אנחנו מתחילים לקרוא. ואנחנו מתחילים להבין, וזה בהתחלה וזה גא, וזה דה, וזה ולאט לאט אנחנו גם יודעים איך לחבר את הדברים. ובכיתה ח' או בכיתה ז' או בכיתה ט' אנחנו לומדים, אנחנו כבר לא לומדים על איך לקרוא. אנחנו לוקחים את מה שלמדנו, ומשתמשים בזה בתור כלי, איך לייצר דברים, איך לעשות דברים, בין אם זה ליצור עבודה, בין אם זה ליצור תקשורת, בין אם זה ליצור משמעות. כי כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו יוצרים משמעות איתו. יש לנו משמעות, ומשמעות זה כל דבר שאנחנו קשורים אליו. כל דבר יש לנו קשר איתו, אנחנו יוצרים לו משמעות.
אז אותו דבר, התחלנו בהתחלה לקרוא, לא ידענו לפני זה. אז מה שקורה, אנחנו פיתחנו את השריר הזה, בוא נקרא לזה ככה, את השריר הזה ואת המיומנות, את הסקיל, לקרוא. ואותו דבר קורה כשאנחנו מגיעים למצבים ולסיטואציות מסוימות. אנחנו מביאים איתנו את הפחדים ואת החוויות שהיו לנו עם למשל בן אדם אחר, ואנחנו לא מסתכלים שבעצם מה שקורה שהפחדים האלה, שהחששות האלה, שמקורן הרבה פעמים בדבר שלא קיים, או בדבר שעדיין לא היה, כי מה שהיה היה ומה שיקרה עדיין לא קרה, אנחנו סוגרים לעצמנו את שביל הדמיון. אנחנו סוגרים לעצמנו את שביל האפשרויות. אנחנו סוגרים לעצמנו את השביל בחזרה אלינו. את השביל בחזרה אלינו שנותן לנו את תחושת הבית, את תחושת השייכות, את תחושת האמת של מי אנו ומה האמת שלנו. והנה שאלה. כמה פעמים הקרבתם מהאמת שלכם בשביל שלום או אהבה? עכשיו, אני לא מדבר גלובלי, אני לא מדבר דברים של שלום, שלום עם העם הזה או עם העם האחר, אני מדבר עלינו, עלינו. כמה פעמים שאנחנו נמצאים במערכת יחסים, ומכיוון שאנחנו חוששים מה הבן אדם השני יגיד כשאנחנו רוצים להגיד משהו, כמה פעמים אנחנו לא אומרים מה שאנחנו אומרים, מפאת החשש. מפאת החשש, רק החשש. אנחנו לא יודעים איך הבן אדם יגיב. טוב, אז אנחנו נמצאים עם מישהו מספר זמן, תקופה מסוימת. נוצרת תחושה מסוימת, נוצר קו דיבור מסוים, ביני לבינך או ביני לבינך. נוצר קו מסוים, נוצר קו שאנחנו התרגלנו ללכת בו, והתרגלנו לסלול את השביל הזה. וההתרגלות הזו יכולה לבוא ממקום של איך אנחנו מתייחסים ללחץ, איך אנחנו מתייחסים למריבה, איך אנחנו מתייחסים לוויכוח שיש בין בני זוג. ותלוי כמובן בכל סיטואציה. אבל איך אנחנו מתייחסים, איך אנחנו מדברים, איך אנחנו מסתכלים על הבן אדם השני, וזו רפלקציה של איך אנחנו מסתכלים עלינו. כמה פעמים אנחנו לא אומרים מה שאנחנו רוצים, מה שאנחנו באמת מרגישים, מפאת החשש. מפאת החשש של מה יגידו, מה יאמרו, מה היא תגיד, מה הוא יגיד. ועל ידי כך אנחנו משאירים, אנחנו מחיים את הפחד הזה. אנחנו נותנים לו יותר לגיטימציה. אנחנו נותנים לו יותר לגיטימציה. והרבה פעמים במקום לעשות משהו, או במקום ליצור משהו, וזה לא אף דווקא בין בני זוג, זה גם עם עצמנו, איך אנחנו מדברים עם עצמנו, איך אנחנו אומרים איך אנחנו מסתכלים על סיטואציות שעשינו, ואיך אנחנו מדברים על זה. קחו למשל, מסתכלים על איך הייתם במערכת יחסים לפני מספר שנים. אני זוכר באחת המערכות היחסים שנפרדנו, תקופה מסוימת, זה פשוט היה ככה. זה להסתכל על איפה שהייתי, ולהתחיל להכות אותי במה יכולתי לעשות, ומה לא עשיתי, ואוי ואבוי, ולמה הייתי ככה, ולמה עשיתי ככה, ואיך עשיתי ככה, ואיך עשיתי ככה, התהליך הזה של השפיטה העצמית, הוא בעצם, אם נפרק את זה עכשיו, הוא בעצם פוגע. לא רק שהוא לא עוזר, הוא גם פוגם.
כי כשהיינו לפני 5 שנים במקום מסוים, או לפני 6 שנים או 10 שנים, היינו עם סוג מחשבה מסוים. היינו עם קו מסוים. היינו עם קו שאנחנו מאמינים, ככה צריך להיות. כך צריך להיות. ושם היינו. האמנו בצדקתנו, ידענו זה מה שצריך להיות, אני ידעתי, זה מה שאני צריך להיות, ככה אני, וככה אני. ושייכתי את עצמי לאיך שאני הרגשתי. אמרתי, בגלל שאני מרגיש ככה, אז זה בטוח אני. ולאחר מכן, הסתכלתי על התקופה הזו עם העיניים של התקופה שבה הסתכלתי. זאת אומרת, למשל אנחנו הולכים היום, 10 שנים אחורה, אם אנחנו מסתכלים עם העיניים של היום, על מה שקרה לפני 10 שנים, אנחנו בטח לא עושים צדק, לא רק עם עצמנו, אבל גם עם האנרגיה שאנחנו שולחים לבן אדם השני. האנרגיה, מכיוון שאנו מקושרים, מכיוון שהקשר בין כולנו, בין כולם, הוא קשר רקמי, קשר מרקם, זה מרקם של החיים, מכיוון שאנחנו קשורים, אנחנו יכולים לשלוח את האנרגיות ואת המחשבות ואת ההתכווננויות לבן אדם השני. בלי שהבן אדם השני ידע. בלי שהבן אדם השני ידע. כי האנרגיה שנשלחת היא זו שמתקשרת. היא זו שמתקשרת עם הבן אדם השני שאליו אנחנו מכווננים אותה. ואז אנחנו מסתכלים על מה שעשינו לפני 5 שנים, לפני 8 שנים, לפני שנה אפילו. כי שינוי יכול לקרות בן לילה, יכול לקרות בתקופה מתמשכת של שבוע. הרבה פעמים זה קורה בזמן שבירה, בזמן לחץ. ואז אנחנו לוקחים את התובנות שלנו היום, ומשליכים אותן על המעשים שעשינו, או שהיינו בהן, לפני 5 שנים, לפני 10 שנים. אבל אז, לפני 10 שנים, לא היו לנו את התובנות שיש לנו היום. כי אם היו לנו, לא היינו פה. נכון? היינו שם. אם היו לנו את התובנות האלה אז היינו עושים החלטות אחרות, אבל לא היינו בשלים בשביל לראות את התובנות האלה. ולכן, כשאנחנו מסתכלים עם העיניים של היום, על מה שקרה לפני 5, 6, 7 שנים, שנה, אנחנו מתמקדים בדבר עצמו שממנו אנחנו כביכול סולדים. להגיד, אוי, איזה טיפש הייתי, אוי, איזה חמור הייתי, איך עשיתי את ההחלטה הזו. ומה שקורה בעצם, אנחנו מאמצים, אנחנו משכללים ומשדרגים את השריר הזה שמדבר איתנו. אנחנו משדרגים את השריר של המחשבה, בדיוק בנקודה הזו. להעצים את איך שלא היינו בסדר. עכשיו, לקחת אחריות זה חלק מהעניין של הגדילה. ולקחת אחריות, ולפעמים אפשר לסדר את זה מבחינה של להתקשר עם הבן אדם, ולנסות לאחות דברים, או לנסות להביא דברים לסיומת, ולפעמים זה לא אפשרי. אבל כשאנחנו נמצאים במקום של ההלקאה העצמית, אנחנו בעצם פותחים לנו שביל חדש. ואת השביל שעושה לנו טוב, אנחנו לאט סוגרים. למה אני אומר השביל שעושה לנו טוב? כי יש רגעים שיש פעמים כשמגיעים למקום הזה, כשמגיעים למקום של ההרגשה ההתפתחותית בגוף, שמרגישים את הבריאה, מרגישים את השמחה, מרגישים את העליזות והעליצות שקיימת בבריאה, שאנחנו קמים בבוקר, וזה אחד אתן פה כמה כלים היום, שהייתי רוצה שתנסו, ותראו איך זה עובד. אך זה לא יעבוד אם זה נופל. אז בואו נראה מה אני עושה עם זה.
אוקיי. נחזיר אותו לפה. וזהו. אוקיי. אז הכלים האלה, הרבה פעמים אנחנו מאמצים, משדרגים את השריר הזה, אנחנו לוקחים את השריר שהוא ההלקאה העצמית, והלחץ, והתסכול, וחלילה לפעמים נכנסים לדיפרסיה, ואנחנו ממשיכים לחיות את השריר הזה. אנחנו ממשיכים לחיות את השריר הזה, להשאיר אותו חי אצלנו. היה פעם ראיון עם דנזל וושינגטון, השחקן, ובתוכנית, אני חושב, 60 דקות או משהו כזה, והמראיין שאל את דנזל, תגיד לי, מה אתה חושב על חודש פברואר, שזה החודש להכרת האפריקן אמריקן השחורים? פה בארצות הברית, כל חודש יש איזה משהו, שזה נהדר לדברים מסוימים, ולדעתי לזמן מסוים. ושאל אותו, מה אתה חושב על החודש הזה? מה אתה אומר על זה? הוא אומר, אני שונא את זה, אני לא אוהב את זה. הוא אומר, למה אתה לא אוהב את זה? הוא אומר, מה, יש לכם חודש לאיש הלבן? יש לכם חודש לזה? לא, אין לכם. אז אני לא אוהב את זה, זה כאילו להשאיר את הבן אדם במקום הקטן הזה. ואז הבן אדם, ואז המראיין שואל אותו, נו, אז איך אתה ממליץ שאנחנו יכולים לפתור את בעיית הגזענות? מה, תפסיקו לדבר על זה. וזה בדיוק הנקודה. זה בדיוק הנקודה. הכאב הוא ידוע, הכאב הוא כאב. הכאב הוא חלק מהגדילה שלנו. הדברים שקורים לנו, הם קורים למעננו. כל דבר שקורה, הוא קורה למעננו. והכאב הוא הכאב. אבל הסבל, התחושות שבאות אחר כך, כמובן, זה תלוי באיזה סיטואציה מדבר, יש את התקופה שחלילה מישהו נפטר, ואז אנחנו נכנסים לאבל, וזו תקופה של אבל, אבל יש סיבה שהאבל קורה בתקופה הזו, ולתקופה של הימים האלה, כי יש לזה סיבה מבחינה נפשית ורוחנית וגופנית. אבל לא ניכנס לזה עכשיו, אבל זה, יש תקופה לכל דבר, ויש תקופה של אבל, לא רק אם מישהו נפטר, גם אם מערכת הסתיימה, או סיימתם עבודה, או אתם לא עושים את העבודה שעשיתם. אז יש תקופה של להגיד, אוי, עשיתי, ועכשיו אין לי את זה, אבל זה כמו איזה reaction, זה כמו איזה knee-jerk reaction, זה כמו שמקבלים מכה על הברך, וכמו שמקבלים מכה על הברך, והברך קופצת. כן? אז הברך קופצת, ובאופן אוטומטי היא זזה, רצון שלה. אז גם לנו קורה את זה, כי אנחנו בני אדם, ואנחנו בשר ודם, ואנחנו מושפעים על ידי דברים שקורים. אבל יש את הריאקשן, ויש את הרספונס. יש את הרפלקס, ויש את התגובה. תגובה לאחר חשיבה. אז יש את הסבל. הסבל זה השביל. הסבל זה השביל. מה שקרה, האבנט, זה היה העץ. העץ שנופל על אמצע השביל. העץ שנופל על אמצע השביל, ואיך שאנחנו מתייחסים לסיטואציה, זה מה שיסדר את המצב. זה מה לא יסדר את המצב, זה מה שיליך אותנו לכיוון שבו אנחנו הולכנו את עצמנו. והרבה פעמים, הלחץ והחרדה, חרדה זה משהו שעדיין לא קרה.
זה משהו שעדיין לא קרה. ואני רוצה, אני רוצה לקרוא מספר קהלת, משפט ששלמה המלך אמר, וזה גם מתקשר לפרשת השבוע, פרשת עקב. פרשת עקב. פרשת עקב, בגדול, משה מזכיר לכולנו לזכור על חובת הזיכרון. חובת הזיכרון שלנו, כי אם אנחנו לא נזכור, אנחנו נשכח. אם אנחנו לא נזכור, לא רק מאיפה באנו, אבל גם לאן אנחנו הולכים, אבל מאיפה באנו ומה החזיק אותנו, גם בתור עם, אבל גם בתור בן אדם. כי כל העולם הוא בן אדם, וכל בן אדם הוא העולם. ואם תסתכלו גם על מערכת הגוף שלנו, כל דבר שנמצא בגוף שלנו בפרספקטיבה, ביחס, והמרחק שנמצא מכל איבר לכל איבר, ממש כמו היקום. זה מדהים, זה מדהים לראות את זה. ולהיזכר. עכשיו, אנחנו לא אוהבים להיזכר, הרבה פעמים. לפעמים אנחנו לא אוהבים להיזכר, כי זה דברים שמעלים לנו דברים, מעלים לנו את הרגשות, שקרו לנו בזמן שקרה המקרה. זה מעלה לנו את התחושה הזו, שהיינו שם, שזה פתאום עולה. וכמה פעמים, אם אתם חוויתם, אם אתם איבדתם מישהו יקר, מישהו שנפטר מהעולם, אם אתם נפרדתם ממישהו, אם הייתה לכם עבודה שמאוד אהבתם, וזה היה עבודה חלום, אבל קרה מה שקרה, ואתם כבר לא שם. ואתם מסתכלים בערגה על המקום שהייתם בו. הרבה פעמים, התחושות וההרגשות שהיו לנו אז, עולות, ומרגישים את אותו דבר, כאילו שהיינו שם. זה הרבה פעמים מוזר. כמה פעמים זה קורה לכם שאתם חושבים על מישהו, על משהו, ופתאום הגוף שלכם משנה קונסטרוקציה, משנה מצב, בין אם זה יכול להיות כל מיני רגשות. זה יכול להיות מישהו, אם אתם הרגשתם שמישהו הכאיב לכם ועשה לכם דברים, ויכול להיות שבן אדם באמת הכאיב לכם ועשה לכם דברים, ועשה כל מיני, עוד פעם, להגיד לכם, זה לא לכם. בן אדם עשה מה שעשה, כי זה הבן אדם, מה שהוא עושה, וזה שמדבר בהרצאות, להסתכל על המצב כמו מטריה, על כל מצב כמו מטריה. מהפרספקציה שהתמונה הגדולה, מהי התמונה הגדולה? כל הדברים בפנים זה הסיפור מתחת למטריה, אבל התמונה הגדולה. ואם מישהו עשה לכם משהו, אתם נזכרים במקום ואתם מביאים את עצמם, פתאום אתם מרגישים את אותן תחושות, אתם מרגישים את אותה תחושה של איבדון, אותה תחושה של שמחה, אותה תחושה של עליצות, אותה תחושה של עצב. אז השאלה היא, האם זה באמת היה? כי אם אתם מרגישים את אותו דבר, את אותן תחושות, במיוחד אם זה דבר שקרה לו מזמן, כי איך שהזמן חולף, ואם אנחנו לא עושים דוקומנטציה של הדברים, הזמן חולף, ואז הזיכרון שלנו יכול לשכוח אותנו בקוגניטיב. אבל אם אנחנו עושים מדיטציה, או עושים עבודה עם צמחים למשל, או עבודה עם סאונד, נדבר על זה קצת, עושים עבודה עם סאונד, אנחנו מגיעים לאותו מקום, לאותה הרגשה. אם מישהו מכם עשה עבודה עם צמחים, כל מיני, איוואסקה, פיודי, כל מיני צמחי מרפא, צמחים שלוקחים אותנו בחזרה ומראים לנו את הדברים שאנחנו צריכים לראות. מה שקורה, התהליך שקורה שם, בין החיבור בין המוח ללב, נפתח גם כשעושים מדיטציה וגם כשחולמים. אלה המצבים שכשאנחנו נמצאים בהם, ה-default mode network שנמצא
במוח, שהוא כמו ראוטר, הוא הולך לישון, הוא כבר לא מבסט את תנועת המחשבות, ותנועת הרגשות, ותנועת הזיכרון, הוא מבסט, הוא כבר לא מבסט. כשעושים מדיטציה, כשישנים, כשעושים עבודה עם צמחים, הוא כבר לא מבסט, הוא הולך לישון. וכשהוא הולך לישון, אנחנו יכולים לחוות את אותן תחושות שהיו לנו, ואת אותן חוויות שהיו לנו בתחושה האישית שלנו, בין אם זה הרגשה נפשית, בין אם זה הרגשה רגשית, או בין אם זה הרגשה פיזית. אני זוכר שאחד המסעות הראשונים שלי עם צמחים, בעצם הראשון, המאוד מאוד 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 ראשון שלי, שהיה לפני בערך 9 או 10 שנים, החזיר אותי לחוויות שחוויתי גם בנפש וגם בגוף. זאת אומרת, שממש הייתי שם. ואני סמוך ובטוח, ואני יודע, גם מקליינטים, גם מחברים, שחוו את אותם דברים, ופשוט כאילו הייתם שם. ואין תחושה של זמן. אז עכשיו, מה קרה פה? אנחנו חווינו את מה שהיה כביכול לפני 10 שנים. או מה שכביכול היה לפני שנה. או מה שהיה כשהיינו ילדים. כי הרבה פעמים הצמחים, כל צמח וסיווגו, ייקח אותנו למקומות שאותן אנחנו צריכים לראות. ואני חוויתי וראיתי הרבה אנשים שחזרו לחוויית הילודה. ואלה דברים מאוד עמוקים, מאוד פותחים, מאוד מאירים את הדרך, אך הן חוויות שעוברים אותם, ואם היו חוויות לא קלות, אז אתם עוברים את החוויות הלא קלות, ואם היו חוויות נהדרות ומעשירות, גם אותן אתם יכולים לחוות. אז השאלה היא, האם באמת זה קרה? אז, האם באמת העבר הוא עבר? או האם הכל קורה פה? וזה משהו שדיברתי עליו, קצת בתחילה, לפני כמה שבועות. וזה רלוונטי, גם היום וגם מחר וגם בעוד שבוע. אנחנו מסתכלים הרבה פעמים על מה שקורה כדור דבר מוחלט. מה שקורה לנו פה בחיים, מה שקורה לנו פה בחיים, מה שקורה לנו פה עכשיו, זה הכל. אין שום דבר אחר. זה הסיפור, ומה שקורה לנו, זה בדיוק זה כל הסיפור. אין שום דבר אחר לזה. ומה שאני מתכוון בזה, זה שאנחנו אנחנו מסתכלים על הכל בזום. אנחנו בחיים שלנו, בחוויה שלנו, בהוויה שלנו, בהתהוות שלנו, אנחנו מסתכלים על הכל בזום. אנחנו לא מסתכלים הרבה פעמים על כל התמונה, על כל הסרט. ואנחנו רואים את מה שקורה לנו פה, וזה דבר מוחלט, ואיך זה דבר יכול לקרות, ואיך זה יכול לקרות, ומה פתאום זה קורה לנו, ואנחנו לא מבינים מה קורה. מאשר להבין שמה שקורה אצלנו זה פריים. זה פריים אחד, מתוך ה-24 פריים שנמצאים בשנייה, מתוך ה-60 שניות בדקה, מתוך ה-60 דקות בשעה וכו' וכו'. תחשבו על מישהו שנוסע באוטו, ונוסעים כביש החוף לכיוון חיפה, נסיעה היא בערך שעה וחצי, שעתיים, ובדרך אני יוצר לאסוף מישהו. לפני 5 דקות אני הייתי בתחנת דלק, עכשיו אני בצומת, ואני מתקשר לחבר שלי ואני אומר לו, תשמע, אני עוד 5 דקות אצלך, בסדר? אז תחכה. עכשיו, אני באוטו, אני כבר 20 דקות עומד בפקק, ויש מטוס. תחשבו שאתם טסים במטוס גם, יש מישהו שטס במטוס, אבל מהמטוס הוא אומר, מה? מה זאת אומרת, לפני 5 דקות הייתי שם, זה עכשיו, אני רואה פה את כל התמונה. המטוס מלמעלה, רואה את כל המפה. הוא רואה את התחנת דלק, הוא רואה אותך
בדיוק בצומת, ואתה אומר לו, אתה עוד 5 דקות שם, אתה רק לא יודע שכשאתה תעשה את הפנייה ימינה, יש לך פקק של עוד איזה 3 שעות. אז אנחנו לא רואים את התמונה. אז יש לנו תחושה שמה שהיה היה, וזה עבר. ואנחנו לא יודעים מה יהיה. אבל אנחנו מסתכלים על הכל במקום ליניארי. היינו, אנחנו עכשיו, ואנחנו נגיע. ואנחנו, לפעמים זה טריק, זה תרגיל, אבל זה תרגיל שאם אנחנו מתרגילים אותו, הוא מתחיל לעבוד. מה זה עכשיו? עכשיו הוא כבר היה, הרי. ניסיתם פעם להיות בה עכשיו, ממש להגיד, עכשיו זה עכשיו. כן? להגיד, רגע, עכשיו, חכה, תבוא, רגע, עכשיו, הלכת. כאילו זה כבר היה ועבר. ואנחנו מסתכלים על הכל בתור מקום ליניארי. ואנחנו גם משייכים את מה שקורה לנו, ומה שקורה למעננו, במצב ליניארי. ואנחנו לא שמים לב שבעצם אנחנו חלק מתמונה. אנחנו חלק מתמונה, וכל הפחדים והחששות, ואם יש לנו ילדים, ואנחנו מסתכלים על הילד ואנחנו דואגים, אומרים, אוי ואבוי, הילד לא מדבר עדיין. בתור ילד בן שנה, ורואים כמה פעמים קורה לך, אתם רואים מישהו אחר, הילדים שלו, והילדים שלה מדברים, הם בני שנה, ומסתכלים על הבן שלכם ואומרים, תגידי, הוא דיבר כבר היום, הוא אמר משהו היום, קרה משהו היום, ואנחנו נלחצים, והילד היום, זה קרה לי עם הבן שלי אותו דבר. הבן שלי בן 23, שמענו את השיר שלו, לנשום, to breathe, השיר הראשון, וזה באמת to breathe and to stop for a second. לנשום ולעצור לדקה, ולהבין ולראות מה קורה, למפות את החוויות. והרבה פעמים הלחצים האלה, הפחדים, החששות, על דבר שלא היה ודבר שלא קרה, שמלחיץ אותנו וגורם לנו, ואנחנו גורמים לעצמנו בעצם, על ידי השארת החיות במחשבה הזו, גורמים לעצמנו למלות את השביל הזה, את השביל החדש, ולהשאיר את השביל שעושה לנו טוב מכוסה בעלים ובדברי, ובכל מיני דברים שעוצרים אותנו בשביל לגלות ולזכור מאיפה באנו, ומי אנחנו, ואיזה כוח אלוקי יש לנו, ואיזה כוח יש לנו מהבריאה, ואיזה כוח המחשבה, האברקדברה, כוח המחשבה שמגיע עכשיו. אנחנו לא יכולים לשלוט על המחשבות שלנו, אנחנו יכולים לנטר אותם, אנחנו יכולים להחליט מה קורה לאחר מכן. כשהבן זוג, או הבת זוג, או עובד, מגיע ואומר משהו, אומר לנו משהו, מה אנחנו עושים? אנחנו יכולים לברוח, או אומר משהו, לא סתם משהו, אומר משהו שעושה לנו טריגר, שמקפיץ לנו את הסעיף, מקפיץ לנו אותו. מה אנחנו עושים? האם אנחנו מוותרים, ובעצם הוויתור הזה אנחנו יכולים להגיד לעצמנו, זה הבן אדם, הוא לא מדבר אליי. ויכול להיות שזה באמת לא מפריע, אבל אם זה בן זוג, או מישהו שאתם עובדים איתו, ולא מתייחסים ממש למה שהבן זוג אומר, או לאיך שהבן זוג אומר, זה יכול להיות קצת בעייתי. אבל לפעמים כשאנחנו לא רוצים להתמודד עם זה, ואנחנו לא רוצים להגיע למקום הזה, כי אנחנו מפחדים להגיע למקומות האלה, כי אנחנו לא רוצים להתעסק עם הקופסה הזו, שהשארנו בתחילת השידור, או בתחילת המקרה, השארנו אותו במגירה. אנחנו לא רוצים להתעסק עם זה.
וכשאנחנו לא מתעסקים עם הדברים, כשאנחנו לא רוצים לדבר על דברים שבאמת או שמפריעים לנו, או שאנחנו רוצים משהו, אבל אנחנו בעצם עושים משהו שהוא אחר ממה שאנו רוצים. הרבה פעמים אנחנו עושים משהו שהוא אחר ממה שאנו רוצים. ואז אנחנו מקריבים את האמת שלנו בשביל אהבה, כשאני אומר אהבה, זה לא האהבה של הנתינה. אני מדבר פה על לקבל. כשאנחנו נותנים מהאמת שלנו, הרבה פעמים אנחנו נותנים, ואנחנו עושים מה שאנחנו לא רוצים, על מנת לשמור על שלום בית, על מנת לקבל ממישהו, או לקבל תחושה של שייכות, של אהבה, של קרבה, ואנחנו לא נותנים לעני עצמי, למה שאנחנו מרגישים, למה שאנחנו מאמינים בשבילנו הוא טוב, לצמוח ולעלות. וזה קשור הרבה פעמים, אם לא תמיד, לאזור הגדילה שלנו. breeding ground, לחממה, לאזור שבו אנחנו, ולאנשים שאיתם אנחנו מתרועעים. עכשיו, אני לא אומר עכשיו תלכו תפרקו מערכות יחסים, אבל אם יש אנשים בחייכם שהם עלוקות רוחניות, בוא נגיד ככה, או עלוקות אנרגטיות, שאתם מרגישים שכל פעם שאתם מדברים איתם, כל פעם שאתם נמצאים בחברתם, אתם מרגישים נפשית ופיזית שחוקים לחלוטין. יש פה משהו. יש פה משהו להראות שאולי משהו פה לא עובד לכם, וזה הרבה פעמים יכול להיות בגלל האנשים שאנחנו מציבים אותם לידינו. הרבה פעמים האנשים שאנחנו מציבים אותם לידינו ומשאירים אותם להרבה שנים הם אנשים מהעבר. אנשים שיתנו לנו פרספקטיבה שהרבה פעמים קשורה לעברנו, ואנחנו השתננו, אבל יש לנו עדיין אנשים שנמצאים אצלנו. ההורים, האחים, החברים מהילדות, שיש תמיד ביקורת, ויש תמיד דברים שאומרים למה אתם עושים ככה, ולמה עושים ככה, ולמה לכם לעשות את זה, איך הילד שלכם לא מדבר, ואיך הילד שלנו מדבר. כל הדברים האלה שמושתתים על דברים חיצוניים. ויש אנשים שאם הם לא באנרגיה שלכם, הם לא עוזרים לכם להתעלות, ויש את המקרים שצריך להיות שם בשביל האחר, על מנת שהבן אדם השני יתעלה. אני מדבר פה על אנשים שאנחנו נפגשים, והם לא מבינים עניין, וזה בסדר, כי כל אחד במסע שלו. אבל אם זה לוקח אותך 3, 4, 5, 10 צעדים אחורה, יש פה דרשני, יש פה עניין של להסתכל, איפה אני נמצא במערכת יחסים הזו? איך אני מתייחס למה שקורה? איך אני מתייחס למה שהבן אדם אומר לי? ואיך אני מתייחס למה שאני נותן? והאם המקום הזה בא ממקום אמיתי, או בא ממקום של אני מוותר על עצמי, כי אני לא רוצה להיכנס לוויכוחים, ואני לא רוצה, וזה בסדר, וזה לגיטימי. והרבה פעמים אנחנו גם לא רוצים, אין צורך. כי כל העניין של ויכוח זה להישאר מקובעים איפה שאנחנו, להישאר מקובעים במה שאנו רוצים, ומה שאנו רוצים זה מה שצריך לקרות. ואם זה לא קורה, אוי חלילה. ואני רוצה לקרוא, שנייה, אני אשים את זה פה, לקרוא מספר קהלת. טוב, עם האוזניות זה קצת זה, אבל בספר קהלת, שלמה המלך אומר, בפרק ג', הוא אומר, מה שהיה כבר הוא, ואשר להיות כבר היה, והאלוהים יבקש את הנרדף. זאת אומרת, מה שמאוד מאוד, מאוד פשוט, מה שהיה כבר הוא. זאת אומרת, מה שהיה, אולי נשים את זה פה, זהו. מה שהיה כבר הוא. זאת אומרת,
היה. עכשיו, זה גם illusion, כי מבחינתנו, הזמן הוא ליניארי. אז אם אנחנו מסתכלים על מה שהיה כבר היה, שהוא לא יכול להשתנות, אז למה אנחנו דואגים? או למה אנחנו בדיכאון? הרבה פעמים אנחנו גם לא רוצים לשחרר ממה שיש לנו, לשחרר מהמוכר, לשחרר מה שמוכר לנו. והמשפט השני, והוא שהיה, איך זה היה? ואשר להיות, אז זה מעניין, ואשר להיות כבר היה. ואשר להיות, מה שיהיה כבר היה. וזה הולך לסיפור שנתתי עם הרכב. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים מה יהיה. זאת אומרת, חלה עלינו חובת ההשתדלות שלנו, שאנחנו צריכים להשתדל, בין אם זה משהו שאנחנו רוצים, בין אם זה איך שאנחנו מדברים. אך זה ההשתדלות שלנו, בראש ובראשונה, זה בהתכווננות שלנו, ובמעשה, לפחות הראשון לכיוון איפה שאנחנו רוצים להיות. ולהבין שמה שיהיה מכורח ההחלטה והעשייה שלי, הוא כבר היה, הוא כבר קיים. הקו שבו אני החלטתי ללכת לפני 10 שנים, הוא כבר קיים. כי זה הקו שהחלטתי ללכת בו, זה הקו שהחלטת להיות בו. זאת אומרת, ההחלטות הן שם. ולמה זה עוזר? זה עוזר לרוגע. זה עוזר להבין שאת ההשתדלות שלנו אנחנו עושים. מה שהתוצאה, אנחנו לא יכולים לשלוט על תוצאה. אנחנו יכולים לשלוט על איך אנו מסתכלים על כל דבר, ואיך אנו מוציאים, ועל ידי ההסתכלות שלנו, אנחנו מפנים בחזרה את השביל הראשון, את השביל המקורי. אנחנו מוציאים את כל הפחדים וכל החששות וכל הדברים וכל המאמרים והמאמרות שנאמרו לנו על ידי אנשים שאולי אין להם את הכלים לראות את מה שלכם יש, את מה שלנו יש, לראות את הכלים האלה, שהכל אפשרי והיד פתוחה והרשות נתונה. הכל עדיין אפשרי, תמיד, בכל מצב ובכל סיטואציה. ועניין של איזה אנשים לשים לידינו, זה להסתכל איפה אנחנו נמצאים, איפה המטרה, איך אנחנו רוצים להיות. אני לא מדבר על מטרה של אוטו, למשל, לא. אני מדבר על גאולה פרטית. What is your best wish? מה השאיפה והבקשה הכי גדולה? זה הגאולה הפרטית. ואז כשאנחנו מסתכלים ומעוררים לכל שסביבנו ולאיך שאנחנו מתייחסים לעצמנו ועל ידי כך לאחרים, אנחנו גם מפנים את השביל שעושה לנו טוב, ואנחנו גם אוהבים את רענו כמונו. אנחנו רוצים את האהבה לבן אדם השני כמו שאנחנו רוצים לנו, מכיוון שאנחנו ידענו לברור ולנתב את כל הדברים שעושים לנו טוב. ובזה צריך לסיים. אני רוצה להזמין אתכם יום שישי הקרוב, אני אשים על דף הבית שלי, אילן אזולאי, אני אשים בדף הבית, יהיה ארוחת שבת עם פוקוס על מיינדפולנס. פוקוס על מודעות. וזה יהיה אצל אביטל, ואני אשים את הלינק, אתם מוזמנים, ויהיה לינק אפשר להזמין מקומות, וזה תהיה חוויה נהדרת, יהיה לנו ארוחת שבת עם קידוש כמה דברי תורה ודברי חוכמה וסאונד סשן, ולא הגענו היום לעבודה עם הקערה, אך אם תבואו ביום שישי, תהיה הרצאה אינטראקטיבית, וכן, אז שיהיה לכם שבוע טוב, אברקדברה, תבראו את שאתם מדברים, הרבה אהבה, להתראות, שבוע טוב.
שהכל הצ'יר, לא עוד בשר ודם, לא עוד אישה חיה